אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ועד שעמדו ישראל על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. ברא אדם הראשון ולא אמר שירה. הציל את אברהם אבינו מכבשן האש ולא אמר שירה. הציל את יצחק מן המאכלת ולא אמר שירה. וכן את יעקב מן המלאך ומן עשיו ומן אנשי שכם ולא אמר יעקב שירה. כיוון שבאו ישראל לים ונקרע להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לאלו הייתי מצפה. מדרש שמות רבה, כף ג' ד'. אילו היה יצחק אומר שירה על שניצל מן העקדה, היה פוגם במו ידיו במעשה העקדה. במסירות הנפש ותמימות המחשבה. כי היה נראה כאילו שמח הוא על שלא נתקיימה מחשבתו. שמח על שהצליח לנצל מעקדתו. וכאילו שלא מתוך רצון טהור וחזק הסכים לעקד. ואז לא היה מעשה עקדתו בכל השלמות והאהבה. בכל העולם היה מרנן עליו, כאילו עשה עקידתו בכפייה. כך היה נאבד הרושם של קידוש השם אם היה אומר שירה. וכן אצל אברהם, לאחר שניצל מכבשן האש ומן המלכות, אילו אמר שירה, היה הדבר מתפרש כאילו שמח הוא שנתבטלה מסירות נפשו, כאילו לא בכל ליבו עשה את פעולתו עד השלחתו לכבשן האש. והעניין מסובך, ויש ספק אם לומר שירה או לא לומר, ומתוך זהירות שלא לעבור על הגבול מעניין לעניין, לכן הם נמנעו מלומר שירה. וכן יעקב, לאחר שנתאבק עם המלאך, והמלאך לא יכול לנצחו, נקט יעקב זהירות רבה שלא תתערב בשירתו איזו הרגשה פסולה ולו דקה ביותר. הרגשה של ניצחון טבעי, וכן גם הניצחון על אנשי שכם, שבין כך ובין כך חרה לו על בניו על שיראו את כוחם נגד אנשי שכם, מפני חשש ופחד שמא יתערב כאן בפעולת בניו במלחמתם עם האומות איזה שמץ של כוחי ועוצם ידי. לכן מנע עצמו יעקב אבינו מלהגיב בשירה, מה שאין כן ישראל על הים, שם היה כל המעשה כולו נס גלוי בלי שום תערובת של טבע. אז זאת אומרת, ההבדל בין האבות שהזכרנו לבין עם ישראל בים, זה שאצל האבות השירה יכלה להתפרש כאילו שמחה על שנתבטלה העקדה או כבשן האש, או כמו ניצחון שיכול להתבטא ככוחי ועוצם ידי על המלאך וכו'. אבל בשירת הים
אי אפשר היה לייחס לעצמו משהו, או שהוא התפטר ממשהו, אלא הכל נס גלוי בלי תערובת של טבע. לכן השירה הזאת היא שירה ראויה, והראשונים שאמרו אותה אלו ישראל. על זה אמר הקדוש ברוך הוא, לאלו הייתי מצפה. משמע לפי זה, לאלו הייתי מצפה, שאם היו לפני כן שירות כמו במקרים הקודמים, אז להם הוא לא ציפה, דווקא לאלו הוא היה מצפה. זאת אומרת שנקטו נכון האבות הקדושים בזה שלא אמרו שירה. ארבעה מלאכים היו, מה שטבע זה לא טבע זה, ואלו הן דוד ועשה, יהושפט וחזקיה. כל המלאכים האלה טבעו בשונה. דוד אמר, ארדפה אויביי ואשיגם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. עד עוד הכתיב, ויקם דוד מהנשף עד הערב למחורתם. מהו למחורתם? אמר ביושע בן נבי, שתי לילות ויום אחד. והיה הקדוש ברוך הוא מאיר לו בלילות בזיקין וברקים. זאת אומרת, מלחמה רצופה, יום אחד ושתי לילות, ואיך נלחמים בלילה בזמנם? היום יש פצצות תאורה. מה עשה השם? מביא לו תאורה מן השמיים, זיקין וברקים. ונלחם דוד ורדף אותם. דוד לא פחד שאפילו שהוא יקה אותם, ירדוף ויקה אותם, הוא לא פחד שהוא ייחס את זה לעצמו, לכוחי ועוצם ידי. עמד עשה ואמר, אין בי כוח להרוג להם, אלא אני רודף אותם ואתה עושה. פירושו, אם אני אהרוג, אני עלול לייחס לעצמי כוחי ועוצם ידי, לכן אני רק ארדוף ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה, שנאמר, וירדפם עשה, כי נשברו לפני אדוני. וישאו שלל הרבה מאוד. מה עשה עשה? רק רדף. ומי שבר? השם. עמד יהושפט ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף, אלא אני אומר שירה ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה. וכך היה. עמד חזקיה ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף ולא לומר שירה, אלא אני ישן על מיטתי ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה. זה מדרש אחד דלת תזן. כל אחד מן המלאכים המוזכרים לא האמינו בעצמם ופחדו שמה יתערב איזה רגש של ניצחון טבעי מצד עצמם. וחזקיה לא היה בטוח בעצמו אפילו בשירתו. גם בזה הוא חשש מעירוב הרגשה של זכות הדעת של ניצחון, שמה ייחס אותו לגבורה ולחוכמה טבעית. לכן מנע את עצמו מכל פעולה ומעשה. רואים מפה שלהגיד שירה צריך להיות נקי מכל רבב וחשד של ייחוס עצמי בשירה ולהילול של משהו שהאדם היה שותף בו. אבל השירה של ישראל לקדוש ברוך הוא הייתה נקייה לחלוטין, עד כדי כך שאמר רבי עקיבא, בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת
שהיו חקוקים עליו כל אז שבתורה. אז תשמח בתולה במחול, אז ידלג כאייל פיסח, אז תפקחנה עיני עברים. כל האזים האלה הם לעתיד לבוא, כשתהיה גאולה, אז כל מי שהיה פיסח ידלג כאייל, מי שעבר יפקחו עיניו, בתולה תשמח וכו'. אז אומר שבזכות האז ישיר לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת שחקוקים עליו כל אז שבתורה. וכיוון שחטאו לאחר שירת הים ועם ישראל נכנסו למדבר וחטאו, חזר וקרע שנאמר ביצע אמרתו. בעתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן את כל אז שכתוב בתורה, שנאמר אז ימלא שחוק פינו. זה ילקוט רשמם א', הרי לנו שאז זה שנאמר בשירה ובהתלהבות כל כך עצומה, כשבני ישראל היו במדרגה כל כך חילאית, שאף עוברין שבמעי אימן אמרו שירה, וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא, זה עורר את כל יעודי הגאולה והתגלות האלוהות של העתיד לבוא. נהפוך את מעטה לבושו של הקדוש ברוך הוא לתפארת, כי כל ניצוץ תפילה ושירה שנאמרת ומבוטט בעוצם אמונה וקדושה, מוליד הוויות אדירות אף לעתיד לבוא, הן בחיי הפרט והן בחיי הכלל. מפה נבין למה כשחזן, אפילו בימים נוראים, אם הוא מתכוון לסלסל בקולו, להשמיע את קולו, להתהדר בשירתו, אומר עליו הקדוש ברוך הוא, נתנה עליי בקולה, על כן שנאתיה. השם שונא חזנים כאלה, כל שכן זמרים פסולים, רחמנא ליצלן. וזה כיוון שנתנה עליי בקולה, הקול שלו הוא החשוב לו להשמיע ולנגן בו לאנשים, שיתמוגגו מקולו ולא מעצם התפילה עצמה. אז רואים ששירה שיש בה איזה ייחוס עצמי היא פסולה, עד שהאבות לא אמרו שירה, אבל ישראל אמרו אותה בתהרה כזאת שהולידו הוויות במלבושו של הקדוש ברוך הוא, וככה זה בכל דור ודור. אפילו חזקיה המלך שירה פחד לומר, השם מיגר 370 מיליון באותו לילה והציל את כל עם ישראל, והוא פחד אפילו לומר שירה, שכאילו הזכויות שלו שהוא עמיד תורה בישראל תוך 3 שנים שלמדו, כל זה עלול להחשיב את עצמו ולזקוף לעצמו את זה. לכן מזה הוא גם פחד. אמנם במקרה שלו הוא היה נדרש לומר שירה, והוא הפסיד להיות משיח ולגאול את ישראל בגלל שלא אמר שירה. הוא חזר לתורה מיד ולא אמר שירה, והפסדנו אז את הגאולה. לכן הכל נדחה לעכשיו, וכשיבוא מלך המשיח, עוד פעם יעמדו כל אומות העולם נגד ישראל, כמו שהיה בזמן חזקיה, כמו שהקדוש ברוך הוא השכיב את כולם, 770 מיליון בלילה אחד, ככה נזכה לראות בקרוב בגאולת ישראל, בסיום מלחמת גוג ומגוג.
כמו שכתוב בנביאים שזכרנו בדרשות קודמות, במהרה בימינו אמן ואמן. רבי חנניו בן עקשיא אומר,